כיצד מגדירים יעדים? איך אני מוצא את מה שאני באמת רוצה? בשלב הזה, אנשים רבים שואלים את עצמם, איך אני אמצא את מה שאני באמת רוצה? זו שאלה שחוזרת על עצמה אצל הרבה מאוד אנשים. זו שאלה שמטרידה הרבה מאוד אנשים, ואני רוצה לעזור לכם ולהקל עליכם בתהליך הזה. אני מאמין שהגענו לכאן, לעולם, מתוך מטרה לחוות התנסויות שונות שיכוונו אותנו ויעזרו לנו לגלות מה אנחנו באמת רוצים. אנחנו לא תמיד נדע מראש מה אנחנו באמת רוצים. אולי יהיו דברים שאנחנו חושבים שאנחנו רוצים, אבל אנחנו לא נדע מראש ולא נדע מיד מה אנחנו באמת רוצים. צריך להבין שניסיון החיים שלנו זה מה שעוזר לנו למצוא את היעד שלנו. אני יכול לספר ולהביא כדוגמה את הסיפור שלי ואת הסיפור של מאות הלקוחות שלי, זה חלק מהתהליך של מציאת היעדים. ניסיון החיים עוזר לנו למצוא את היעדים שלנו. בתחילת דרכי המקצועית הייתי שכיר. עבדתי בהייטק כמהנדס וכמנהל. בדיעבד הסתבר לי שזה לא באמת הייעוד שלי, אבל ניסיון החיים הזה נתן לי הרבה מאוד כלים. אני יכול לומר בוודאות שאם לא הייתי עובר את התקופה הזו כשכיר באינטל, לא הייתי נמצא היום איפה שאני נמצא, ולא הייתי עושה את מה שאני עושה. לכן הדבר הזה הוא מאוד חשוב. גם אם אנחנו באותו הרגע חווים חוויה שאנחנו לא רוצים, חשוב לזכור שהחוויה הזו עוזרת לנו להבין מה אנחנו כן רוצים. לדוגמה, מתוך מה שאנחנו לא רוצים, אנחנו מבינים מה אנחנו כן רוצים. אחת הדרכים לגלות איזה יעדים אנחנו רוצים, היא דרך הניגוד. הניגוד בין החוויה שאני חווה כרגע, לבין מה שאני רוצה. הפער של בין איפה שאני נמצא היום לאיפה שאני רוצה להיות. החוויה הזאת מאוד חשובה, משום שהיא מבהירה לנו מה אנחנו רוצים. כדי לעזור לתהליך, עלינו לחזור ולהצהיר לעצמנו מה אני רוצה. ההצהרה הזאת תעזור לנו לבחור ולהבין מה אנחנו רוצים. אל תשכחו שמדובר בתהליך. מעבר לידיעה, הרבה יותר חשוב להאמין שאני יכול להשיג את מה שאני רוצה, מאשר לדעת מה אני רוצה. זה קשור יותר לאמונה שאני יכול להשיג את מה שאני רוצה. חשוב לי לחדד נקודה נוספת עבור מי שאומר, אני לא יודע מה אני רוצה. ברוב הפעמים, כאשר אנשים אומרים שהם לא יודעים מה הם רוצים, הם בעצם מתכוונים אולי שהם לא יודעים איך להשיג את מה שהם רוצים. או לחלופין, הם לא מוכנים לעשות את מה שצריך לעשות כדי להשיג את מה שהם רוצים. כי יש מחירים שצריך לשלם. כלומר, הרבה פעמים אנשים לא יודעים איך, וזה בסדר. זו חלק מההגדרה של יעד ראוי. או שהם לא מוכנים לשלם את המחיר כדי להשיג את היעדים שלהם. רוב האנשים לא מכוונים את המחשבה שלהם על מה שהם רוצים באמת, אלא על מה שקורה מסביבם. הם מסתכלים על כל מה שקורה מסביב, והם לא שואלים את עצמם מה הם באמת רוצים. בהקשר הזה, חשוב לזכור את חוק הממוצע החברתי. חוק הממוצע החברתי אומר שאנשים יציבו לעצמם יעדים וישיגו תוצאות דומות לתוצאות שנמצאות בסביבה שלהם. אז הגענו לשלב שבו נחשוף את מה שחשוב לכם, את מה שאתם באמת רוצים. נחשוף את הרעיונות שעשויים להיות יעדים ראויים, שתתרגשו להגשים. על מנת להתחיל, הכינו לעצמכם מחברת וכלי כתיבה. מחברת זו מיועדת כדי לשמש אתכם בתהליך הזיהוי של מה שאתם רוצים. והנה התרגיל. עצרו לעצמכם רשימה של 30 רצונות שלכם. 30 רעיונות של מה שאתם רוצים בחיים. רשימה זו התשתית של מה שחשוב לכם להשיג בחיים שלכם. ואני רוצה לתת לכם כמה הנחיות שיאפשרו לכם למקד את החשיבה שלכם במה שאתם רוצים באמת. שמרו על חופש הביטוי, אל תגבילו את עצמכם ואל תשפטו את הרעיונות שלכם. הניחו ליד שלכם להעלות על הכתב את כל מה שעולה בדעתכם. אל תמיינו ואל תתייגו את הרעיונות שלכם. תנו לכל הרעיונות להיכתב מבלי לבחון כעת מהו המחיר שידרש מכם על מנת להגשים אותם. העלו את כל הרעיונות הפרועים שלכם, אתם לא צריכים כרגע תוכנית כיצד לממש אותם. והנה ארבע שאלות שיכולות להנחות אתכם בתהליך. הראשונה, מה אני רוצה לעשות? שתיים, מי אני רוצה להיות? שלוש, איך אני רוצה להרגיש? וארבע, מה אני רוצה שיהיה לי? אין ספרות עזר לרעיונות המקוריים שלכם. הרעיונות שלכם נמצאים רק אצלכם ואך ורק אצלכם. כשאתם חושבים שנתקעתם, הניחו לעצמכם להמשיך ולחשוב. כי מעבר לרוב את הרעיונות השגורים והידועים שלכם, נמצאים רעיונות מודחקים ומופנמים שאתם רוצים לחזור ולפגוש. זה המקום לפנטז. אז אל תוותרו עליו, תוכלו לחזור ולהיות ריאליים בסוף הרשימה. הניחו לסדר העדיפות, הוא חסר ערך בשלב הזה. אל תתחמו את היעדים שלכם בזמן מסוים. תהיו מפורטים ולא כלליים. למשל, אל תכתבו, אני רוצה שיהיה לי הרבה כסף. רשמו, אני רוצה להרוויח כך וכך שקלים.